כמה הייתם מוכנים להשקיע כדי להכיל משפחות בישראל שסובלות מחוסר ביטחון תזונתי? אני מוציאה מהעגלה מוצרים שאני לא יכולה לקנות אותם. זריקו מספר. מה אם הייתי אומרת לכם שאפשר לעשות את זה ב-350 מיליון שח? כמה זה 350 מיליון שח, אתם שואלים? כל יום בחירות שהתקיים בשנתיים וחצי האחרונות עלה 1.5 מיליארד שח, ותקציב מימון המפלגות הגיע ליותר מ-200 מיליון שח. אז נכון שאף אחד מאיתנו לא ביקש עוד יום בחירות, אבל גם אף אחד לא שם פתק בקלפי, כיף להיות רעב. 350 מיליון. זה באמת נשמע לכם יותר מדי? 350 מיליון שקל מתקציב המדינה יבטיחו ביטחון תזונתי למשפחות שאין להן. מועמדות, מועמדים לכנסת, תבטיחו ותקיימו.